הרבה אנשים יכולים לספר לכם על טיול מסביב לעולם, אבל רק יגאל צור ילמד אתכם איך עושים את זה בחינם. שלום, גברת אריסון. מחר, יגאל צור לוקח אתכם בבוג'י ריקשה למסע בלתי אפשרי מסביב לגלובוס. I don't mind wash dishes. העולם כבר מוכן. Buy one pita. ואתם? מסביב לעולם ב-$80, מחר ב-9. Bobby. I need some help in here. Stay out of my face. Hey, clear. יאו חוזרת בעונה חדשה ועוצרת נשימה. מחר ב-9:30 בישראל 10. Ladies and gentlemen, please return to your שרמנטי או הרוס הנאמן. ברביעי הבא, נטלי חייבת לבחור. אין לנו יותר מדי זמן. בין חיי הזוהר. פוגש את הבחורה, כבר אוכלת אותי. לחיי המשפחה. עשי לי. יואו, מה עשיתם לי עכשיו? לא רוצה כלום. יאי, יאי, יאי. הדוגמניות 2, ברביעי הבא. הוא זכה באמי פעמיים. הוא כתב את גלובוס הזהב. אז מה אם יש לו שריטה קטנה בראש? ישראל 10 מציע, העונה החדשה של הסדרה הבלשית הכי מטורפת בטלוויזיה. It's a gift and a curse. בון, כל ערב ב-11, בישראל 10. בשישי, מיסטר דידי ומיסטר דידס נפגשים בערב גדול מהחיים. Grammy goes too. ב-6:50, בית ליאות. ב-8, חדשות שישי עם ניקי חיימוביץ'. מיד אחר כך, אדם סנדלר ופינון הריידר במיסטר דידס. ואז, טקס פרסי הגרמי. שישי בישראל 10. הוא ראה הכל. הוא עשה הכל. הוא... בוגנים. מיקי בוגנים. המנחה שאף אחד לא יכול להשתיק, מביא לשבת את השיק. מיקי שיק עם מיקי בוגנים. שבת ב-7:30. בשבת, קבלו בלמים. ביטקו צמיגים. סילבסטר סטלון מגיע להקרנת בכורה. מסלול מסוכן, שבת ב-9:30. בפרק הבא של הדוגמניות 2, הבנות לובשות שמלת כלה ויוצאות לחפש חתן. מהרגע שראיתי אותך, ידעתי שאתה, ורק אתה, הגבר בשבילי. טוב, ואם בשבילן הכל משחק, בשביל נטלי, המציאות עולה על כל דמיון. הגעת כדי לעשות את זה. כי בפרק הבא, נטלי חייבת לבחור, רודריגו השרמנטי, או הרוס הנאמן. תנסי לי. יואו, מה עשיתם לי עכשיו? לא רוצה כלום. אתה יודע שלמדתי, לדעת. מה, אני אוהבת אותך? יאי, מה, מה? הדוגמניות 2, הפרק הבא. כוכב הטיולים מספר 1 מגיע לישראל 10 עם הלעיתים הגדולים בעולם. שם הרי קרפטי. תפסתי ראש בגואה. סרנדה וסרדיניה. בללייקה וג'מייקה ועוד. את האוסף המלא של אייל בלד לא תמצאו בחנויות. נסו ותענו. מסע עולמי, הלעיתים הגדולים, שבת ב-8:50. הטרידו אתכם, רימו אתכם, נפלתם קורבן למעשה נוכלות, קחו עכשיו את הטלפון והתקשרו למספר שמופיע על המסך. נעשה כל מאמץ לטפל בפנייה שלכם. מאז שהוא זוכר את עצמו, רפי רשף וחמש תמיד הלכו ביחד. מצד אחד להגיש. אז להיות אופטימיים אבל במידה. מצד שני להרגיש. וטוב שכך. בכל לילה גיא זוהר לוקח את החדשות הכי אישי שיש. כן כן, ראו עזרתם. היום שהיה עם גיא זוהר, כל לילה ב-10:30. ריטה לא התרגשה ככה מאז קיסריה.
נגיד איגוף, לא קפץ ככה מאז הלהקה. קורין הלל במתח. לחפש באנטרטיקה. ופורטיס משוגע. תדירי, לבית. ההכנות לעונה החדשה של מת להיות בעיצומה. ודידי הררי כבר לא יכול לחכות. וואו! ולילה בלי כוכב. ולילה קור של סתם. קבני בי הבועד. עם כל השירים והמנגינות, אני לא מאמין. נשאר הגחלת עמומה. אז יזהרו חיקוי וקבלו את הדבר האמיתי. עוקד וזז כאילו אין לך מחר. כאן אתם עולים על הבמה, אתם דופקים הופעה, אתם מראים לכוכבים הכי גדולים מי הם באמת. בקושי תרגישו את ההבדל. אך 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 רוזה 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 רוזה. היי! התאומה שלי. ואל תשכחו, כשאתם מתים להיות, כל המדינה מתה לראות. אז ניפגש בעונה החדשה של מת להיות בישראל 10.